ערב טוב, עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, לא כמו שכתוב בתוכנית המאה, אני מזכיר את זה כל הזמן, זה שלנו תמיד, אנחנו כאן עם האולפן הפתוח, תוכנית נוספת איתכם, והערב עם ממה נתחיל מימין. ימין, ימין, לא שיש פה כזה ימין, איציק יושובייב. ישוע. ישוע. חזרנו למקורות. מנסים לחזור למקורות. בהחלט. מנסים, מנסים. עורך דין רן בר יושפט, ערב טוב. ערב נפלא, ערב נפלא. הכל בסדר? אתה זורם עם הריבונות? אני, מה, אתה שואל התוכנית? אז אני, זה יהיה לי תשובה של דקה. אז תעזוב, לא, יש לך 100. ריבונות צריך על כל... זה תוכנית 100, יש לך 100 דקות. ריבונות צריך על כל יהודה ושומרון, לחלוטין, הכל שלנו, בלי גרגר אחד. יותר מזה, הם אומרים שכל הערבים בעזה וביהודה ושומרון היו רוצים להקים מדינה במצרים, גם כן הייתי אומר לו. הכל, הכל, הכל שם זה שלי. טוב, אני רוצה, אבל תרשו לי לפני הכל, ככה, משהו שבאמת מרגיז אותי, כי באמת עובדים קשה, עובדים קשה. ואז בא מישהו ככה נותן ביתה בדלי, בלי חוכמה, בלי שכל. דיברתי על זה קצת השבוע באיזה משפט, אני רוצה להרחיב טיפה, כי הבאתי הפעם איזה משהו שבאמת חשוב לי להקריא אותו. אני רוצה להזכיר לכם, דיברתי השבוע כאן על הכנס הזה של מקור ראשון, כנס, יחד עם הרב אליעזר מלמד והרפורמים, רבה רפורמית, איזה משהו חדש כזה להיות אין, להיות כזה עכשווי, אתם יודעים. משהו כזה, מה זה משנה אם יש לי כיפה על הראש? מה זה משנה אם יש הלכה? מה זה משנה אם מתבוללים? לא משנה, לא משנה. בוא נזרום, נהיה אין כזה, שנת 2020, יחד עם הקורונה, בואו נזרום. אז זה הכנס הזה שהיה שם. אני רוצה לקריא לך, הרב מלמד, לכם שם במקור ראשון, להזכיר לכם משהו. אני קורא מדברי הרב קוק, זכר צדיק לברכה. וכך כתב בזמנו הרב קוק. בא אליי שמועה, ממצב היהדות הנאמנה במדינותיכם. וליבי נשבר בקרבי כי עלה הפורץ. על אלה אשר השחיתו את כרם השם צבאות בית ישראל, וידיחו רבים מאחרי השם אלוהי ישראל ותורתו הנאמנה. המתחדשים הרפורמים, גם בתוך מחנה החרדים פנימה, ורבים התחילו להיות נמשכים אחריהם בשגגה לעקור מוסדי עולם. ועוד ועוד דברים. אז כן, שם הרב מלמד, אתם שם במקור ראשון, אחרון, או מה שאתם מנסים לנסות שם ולעשות, להיות אין, לא יודע מה עומד מאחורי הדברים, כנראה שלכל דבר יש איזו סיבה, לא יודע, אני לא יודע מה הסיבה, אבל מה שבטוח, שמחשבה רבה לא השקעתם שם, זה מה שבטוח. תזכרו, תזכרו מי אלה הרפורמים, אני לא רוצה לחזור אחורה ולראות את הסרטוני קדיש מלונדון שם, על המחבלים שחיסלנו, אתם זוכרים? המחבלים שחיסלנו ברצועה, שחיילינו היקרים, הרפורמים שם, הרבה הרפורמית עם הקדיש, כאב לה על מחבלים שמתים ועוד אומרת עליהם קדיש. אני לא רוצה להיכנס לכל מיני קטנות של בר מצוות לכלב, או כל מיני... לא יאה ולא נאה אפילו להזכיר את זה כאן בירושלים, אבל אתם שם, הרב מלמד, תלמידו של הרב קוק, מה יהיה? מה יהיה? אני לא אדם דתי ש... ככה מבין כל כך בעניינים האלה, אבל משהו קטן, אני קצת, לא יודע, מפריע לי. חייב לומר את האמת. אז תתעוררו שם, חברים. אל תתנו לכאלה שרוצים להרוס את ישראל מבפנים. לא אומרים את זה, אבל בפעילותם, זה מה שקורה, ואתם נותנים להם יד. תלמידו של הרב קוק, לא יאמן. טוב, חברים, פתחתי עם זה. עוד משפט אחד אולי על הריבונות. בכל זאת דיברנו בעניין הזה היום. שר החוץ אשכנזי, שר החוץ אשכנזי, כוכב הקלטות עם מנדלבליט, ככה בוא נגדיר אותו, אומר ריבונות רק בתיאום עם ארצות הברית והערבים, בקיצור, בחירות. כן, אני רוצה כאן להגיד משהו קטן בנושא הזה. אני, כאמור, אני בעד ריבונות על כל יהודה ושומרון, אבל רק צריך להבדיל בין שני דברים שהציבור מחבר ביניהם ובצורה לא נכונה. ההצעה של החלת הריבונות היא לא תוכנית המאה, אלו שני דברים שונים. תוכנית המאה, החזון של טראמפ, תוכנית טראמפ, זה רעיון. זה לא הסכם שאנחנו חותמים מול הערבים. החלת ריבונות זה משהו שאנחנו היינו צריכים לעשות לפני המון זמן. אומר נתניהו, ולדעתי בצדק, זו הזדמנות עכשיו, הזדמנות היסטורית, שיש פחות לחץ מהעולם, ויותר קל לעשות את זה. בתיאוריה אפשר תמיד להחיל ריבונות, יש שעת כושר לדבר הזה. כשאומר לך, גבי אשכנזי, אבל אני רוצה להוסיף לשעת הכושר הזו עוד מגבלות, הוא בעצם אומר שזה לא הולך לקרות. ואם זה לא הולך לקרות, אז לא הבנתי לשמה התכנסנו. יש לנו חלון הזדמנויות קצר, אנחנו לא יודעים אם טראמפ יבחר שוב, חלון הזדמנויות קצר להכיל את הריבונות. לראות מה קורה עם זה. עמדתך, איציק, הנושא של ריבונות? אני חושב שלפני שמבקרים את השמאל, צריך לבקר את הימין. אנחנו לא יודעים מה יהיה, אנחנו יודעים רק שקיבלנו את העסקה,
הכי טובה שיכולנו לבקש. זאת אומרת, אנחנו מקבלים עכשיו ונשלם, אם בכלל, באשראי, נכון, בעתיד, נכון. כמו שפעם אמרת, במידה והפלסטינים יהפכו ערבים, לשוודים. ערבים, סליחה, אתה בטח אמרת ערבים, הפלסטינים יהפכו לשוודים. זאת אומרת, הם ישנו את המדיניות שלהם מקצה לקצה, מה שלא יקרה. מה גם שאני לא יכול לחזות מה יהיה, אני רק יכול להסתכל אחורה. והימין הישראלי טועה פה בגדול, הימין הלכאורה אידיאולוגי, כאילו לא מכיר את ההיסטוריה. בכל פעם שהיינו בנקודה כזאת שקיבלנו כזו עסקה טובה, כשאנחנו הסכלנו לקחת, כמו בשנת 47 בתוכנית החלוקה, אנחנו לקחנו, הם כרגילם סירבו, אנחנו נשארנו מדינה, היא מדינה הרבה יותר מה שהציעו לנו, הם נשארו אפילו לא חמישית ממה שהציעו להם אז. אם מסתכלים על הנתונים עכשיו, עם מה שמציעים להם עכשיו, יש הנהגה עייפה וזקנה. זה כמו חברה שלא החליפה שום מנהיגות, לא את המנכ״ל, לא החליפה מוצרים, עם אותה מדיניות לא מוכנים לקבל, אומרים בצורה ישירה, אנחנו לא מוכנים לקבל תוכנית השלום, אז למה שלא ניקח? נותנים לך, לא תיקח? הימין הישראלי הוא המכשול הכי גדול שלנו, ולא השמאל בכלל. אני רוצה להגיד על זה עוד מילה אחת, אם אפשר. אני כן רוצה להציג בצורה יפה ונכונה לדעתי את הטענות של תושבי יצהר ואיתמר. לצורך העניין, שהם כרגע מחוץ לתוכנית של החלת הריבונות. אם אני מכיל ריבונות רק על אפרת וגוש עציון ולא יודע מה, ואני שם אותם בחוץ, מה זה אומר? זה אומר שתושב של אפרת הוא יהיה עכשיו תחת ריבונות ישראלית, ומי שגר ביצהר או ביתמר הוא כאילו סוג ב', והוא עלול לחשוב שאולי במסע ומתן עתידי, אם הערבים ישנו את הורם, אולי יפרקו את המקום הזה, ומה זה אומר לגבי הרחבת היישוב שלו. ולכן הפתרון שאני הייתי מציע, כי אני מייצג לצורך העניין את הימין, נקרא לזה יותר קיצוני אידיאליסטי, הייתי אומר, אוקיי, אתם רוצים להכיל ריבונות רק על 30% משטחי C? אני מוכן, רק תגידו, עדיין לא אכלנו את הריבונות על כל השאר. זאת אומרת, מה שאפשר לקחת, לקחת, ועדיין אני לא מכיל את הריבונות על כל השאר. לא להגיד, אני מכיל את זה ונראה מה קורה עם השאר. לא, אנחנו, חשוב לנו גם כן מכל התושבים שגרים בה, לכאורה מובלות, למה מובלות? בעזרת השם שיהיו ערים עצומות עם בנייה רבויה ושבכלל לא יהיה בכלל שיקול אם לגור כאן או כאן בגלל אידיאולוגיה, אלא שזה פשוט יהיה מטעמי נוחות. אז אפשר לפתור את הפער הזה. לשני הצדים יש טענות חשובות. אני רק רוצה לומר, כשאתה אומר הימין הקיצוני, על עצמך... נכון. לא, בוא, זה הימין. זה הימין, ימין. יש ימין יחיד. ויש כאלה שהם בכאילו ימין. טוב, בואו נספיק עוד לראות סרטון שלנו כאן הערב, סרטון הדעות שלכם מהבית, השאלות שלכם מהבית. רובי יונה ממעלה אדומים, מתייחס שר החוץ הגרמני ועוד, זה הכל מתקשר למה שדיברנו, הנה. שלום בועז, מה שלומך? שמי רובי יונה, תושב מעלה אדומים. ואני אשמח מאוד אם תוכל בתוכנית היום לדבר על השערורייה שממשלת גרמניה מממנת עשרות ארגוני שמאל פוסט-ציוניים קיצוניים מאוד במאות מיליוני שקלים, ובכך בעצם תומכת גם בטרור וגם ברצח יהודים. יתרה מכך, יש את הגעתו של שר החוץ הייקו מאס הגרמני היום למדינת היהודים, מדינת ישראל, בניסיון לחבל בתהליך הריבונות ההיסטורי שאנחנו רוצים להכיל, בניסיון לחבל בעצמאותה של מדינת ישראל. לעניין דיבר רובי יונה. הוא כן. דיבר לחלוטין לעניין. רק אני רוצה לציין שהאיחוד האירופי על מנת לקבל החלטה להתנגד לתהליך שקורה פה, צריך הסכמה של כלל האיחוד. מדובר על 28 מדינות. כבר היום אנחנו יודעים שאין להם. יש לנו יחסים מאוד טובים עם ראש הממשלה. עם ראש ממשלת הונגריה, הוא כבר הודיע שהוא יטיל וטו. גם רומניה כנראה תתנגד לסיפור הזה. לכן צריך לקחת את זה בפרופורציות הסיפור הזה. גם אם הגרמנים תהיה איזושהי הרעה ביחסים איתם, בטח לא יהיו סנקציות. עכשיו אני אפשר צריך לקחת את זה בקונטקסט יותר רחב. מה שקורה פה זה מיקרוקוסמוס. האמריקאים יש להם אינטרסים לא רק לעשות טוב לישראל, אנחנו יודעים שההנהגה האמריקאית, שר החוץ, סגן הנשיא, הם תומכים של האבנגליסטים, והם הגיעו על הקולות שלהם למשרות שלהם. מה שקורה באירופה, זאת אומרת, הם צריכים לספק את הרצון של הבוחרים שלהם. מה שקורה באירופה הוא בדיוק הפוך. באירופה יש גל הגירה מאוד מאוד גדול, מהמזרח התיכון, זה ציבור במיוחד בגרמניה של מיליונים, על נוסף עוד 6 מיליון טורקים שגרים שם עם אזרחות. להם יש פרספקטיבה שונה לחלוטין לגבי המזרח התיכון. אז הם צריכים לרצות את הקולות שלהם בשטח. לכן מן הסתם האירופאים יתנגדו בגלל עניינים פנימיים שלהם. אבל כמובן אין מצב שהם יעבירו את זה עם המצב הגיאופוליטי החדש שנוצר היום באירופה ועם התמיכה שישראל מקבלת בחלק ממדינות אירופה. אגב, אני... חדש ונהדר המצב כעת. מסכים איתך מאוד. אני רוצה רגע לתת ליטוף לפני שאני מביא את הפטיש. לא יש כל... לך דקה וחצי לליטוב ולפטיש. בסדר גמור, לא כל גרמניה נגד ישראל, יש גם בגרמניה אנשים שהם בסדר ביחס לישראל, זה היה הליטוף. הפטיש, החוצפה המטורפת של מדינה אחרת להגיד לנו מה לעשות, למה אני אומר לגרמניה מה לעשות, מה הם מתערבים בכלל, לכם מעיזים, אני שם בצד הזה, רק למדינת אבל ישראל... אבל אני אגיד לך למה הם מתערבים.
כי אנחנו מאפשרים להם. כן, אנחנו מאפשרים, מאפשרים לארצות הברית. מה זה לא נפלא, אז גרמניה לא תבוא על הדרך? זה חוצפה, אבל אנשים צריכים להבין את זה, כי אנשים משתמשים מזה בתור טענה, למה לא לעשות משהו, מה יגיד העולם? לא הבנתי. אתה יודע כמה עוולות קיימות בעולם, אבל משום מה רק לגבי ישראל חושבים שזה הגיוני, שמדינה אחת תתערב באינטרסים של מדינה אחרת. למה אין חסרים סכסוכים בספרד, באנגליה, באלף אחד מקומות, שאני אומר להם, אתם לא בסדר. החוצפה של העולם שאומרת, אנחנו הולכים לעשות את זה, אני קורא לזה נאו-קולוניאליזם. כשאתה נמצא ביהודה ושומרון ואתה רואה את השלטים של האיחוד האירופי, הם מתערבים פה בהחלטות שלנו. מי הם בכלל? הם לא אזרחים של המדינה הזו. זה אנטי-דמוקרטי, זה חוצפה. טוב, רגע לפני ההפסקה, יפה צילנסקי שואל את בועז מה קורה עם מנדלבליט. לא יודע, אסור סמס לו? אני לא יודע, לא שואל, לא... אין לנו מושג, אנחנו... אפשר להזמין אותי לחקירה, לאיפה, מה אם אני אדבר על מנדלבליט? יש משהו להגיד על מנדלבליט שאני כועס עליו אם אפשר, אבל... אה, אתה כועס עליו? כן. חצי שנייה. חצי שנייה. היה את חוק ההסדרה, יש טיעונים משפטיים למה מותר גם ליהודים להיות בעלי רכוש, אבל היועץ המשפטי לממשלה החליט או שהוא לא מכיר את החומר, או שהוא החליט שהוא לא טוען את הטענה הזו. לא הבנתי. התפקיד שלך, המטרה שלך, זה לייצג את האינטרס של הממשלה. אתה לא עושה את זה, תודה רבה, תחזיר את המפתחות, תלך הביתה. לא יכול להיות שאני משפטן רמה בינונית, אם מבין את הדברים האלה, והוא היועץ המשפטי של הממשלה, לא מכיר סעיפי 5 לקו כחול, דברים כאלה שאומרים, גם ליהודים מותר לגור ביהודה ושומרון. טוב, הפסקה קלה ומיד חוזרים עם הסרטונים שלכם והשאלות שלכם והתגובות שלכם, הכל הכל הכל, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, גם הסרטונים שלכם, גם התגובות שלכם, כבר נתחיל גם לשים את התגובות על המסך, כמו שהתחלנו לאחרונה, עוד עובדים על זה, אבל לאט לאט התגובות שלכם יהיו כאן במהלך כל התוכנית על המסך, ומה כותבים לנו קצת, ניר מתלונן שהפנס של הסלולר שלי עובד. הסימן שהסלולר טוב, והפנס עובד. בסדר, ניר יקר, טוב, בואו נקפוץ, נראה מה שאומר לנו אלעד כהן, תושב הצפון, קטע, באמת, שימו לב, מעניין שאני בעד. דיברתי על זה מניר ברקת השבוע. מעניין, שימו לב. אלן בועז, מה שלומך? מדבר אלעד פה מהצפון היפה שנמצא מאחוריי. רציתי להעלות היום נושא לדיון, את הנושא של מינוי שרים, מינוי חברי כנסת, סליחה, לשרים בממשלה, כאשר אין להם בעצם את הידע המקצועי. יש המון אג'נדות בקשת הפוליטית, יכול להיות. אגב שזה טוב, יכול להיות שזה לא טוב, יש דוגמאות גם לפה וגם לפה. בעצם השאלה אם לא כדאי לעשות להם איזשהו תהליך חפיפה, איזושהי הכנה מקצועית, איזושהי סדנה או איזשהו יועץ שילווה אותם בתקופה הזו, כדי שבעצם הם יצלחו בתפקיד. טוב, ראינו את הדברים. צודק. לכאורה צודק. לא, לא צודק לדעתי. אני לא חושב שיש לך פה קצת. זו התקפה, מה, בגלל ששני גבוהים עכשיו עושים עליי זה? אני אגיד למה אני חושב. מה, לא צריך להיות שר מקצועי? ממש לא. ממש לא. כי אם אתה אומר... בגלל היועצים שלו? כי אם אתה אומר שאתה צריך שר מקצועי, בלי להבין, בעצם אתה אימצת ככה בשתי ידיים את בגץ, ואת כל תפיסת השמאל ואת הפרקליטות. למה? כי הם אומרים, מה הציבור? אנחנו טמבלים. אנחנו חושבים ימינה, אנחנו חושבים ריבונות, אנחנו חושבים יהדות. ניקח מיש איש מקצוע, והוא יקבע בשבילנו. עכשיו, זה לא אומר שהשר לא צריך שיהיו לו יועצים חכמים שמבינים בתחום. שר הביטחון, אגב, שנחשב לכל הדעות הטוב ביותר של מדינת ישראל, היה... אמיר פרץ. משה ארנס. הוא לא היה ביטחוניסט, אבל הייתה לו את היכולת, הוא היה איש חכם שדרך לעבוד. אם הוא אומר שצריך רק אנשים מקצועיים, בשביל לא צריך בחירות. אז מישהו יבוא ויגיד, סמוך עליי, אני יודע, נתניהו לא טוב. הרבה מקצועים, אנשים באקדמיה, חתמו על מסמך. אבל במשרדים שונים ומשונים, אני אומר לכם, שגם המנכ״לים, חלקם לא מקצועים במקום. רגע, רגע, זה משהו אחר. זה נושא אחר. אם אתה רוצה, אז לפחות שהוא. אבל לפי מה שאתה אומר, רגע, לפי מה שאתה, תן לי להיות מעורב קצת פה. לפי מה שאתה אומר, גנץ יכול להיות ראש ממשלה. הוא לא כלום, הוא לא מקצועי, הוא לא, אין לו ניסיון, הוא לא כלום. בוא תהיה ראש ממשלה, תנהל אותנו. אם, לצערי, אם מספיק אנשים יבחרו בגנץ, אז הוא צריך להיות ראש ממשלה. אבל רגע, הפרדת כאן משהו גדול. מנכ״ל, במקרה כתבנו בפורום קהלת נייר מדיניות על מנכ״לים לא מקצועיים, זה דבר אחר. נבחר ציבור, הוא צריך לייצג את רצון העם. ואני לא מתרגש מזה שמישהו אומר לי, הנה אני באקדמיה, ראיתי היום בבוקר שזה פרופסור למשפטים מהבין תחומים, מסביר למה חוק ההסדרה הוא לא חוקתי. מי אתה? מי בחר בך? זה בסדר שיביאו גם כן שר מקצועי מבחוץ. אם יש לך מגוון שרים שמישהו יותר מבין בזה, אני שמח שהוא שם. למשל, אמיר אוחנה, אני שמח שהוא עכשיו במשרד לביטחון פנים, כי יש לו רקע לזה, זה טוב בעיניי. אבל זה לא בהכרח. יכול להיות לך... אגב, מי היה שר הכלכלה הטוב ביותר של מדינת ישראל ב-20 וקצת שנה האחרונות? הייתי אומר, היה נתניהו ב-2003. לנתניהו אין תואר בכלכלה.
אבל הוא עדיין הצליח לעשות שינוי. למה? כי הייתה לו תפיסת עולם, הייתה לו מדיניות. אני רוצה שהצוות המקצועי יהיה מקצועי, אבל נבחר ציבור אמור לייצג את רצון העם. ממשלת... כן, רק, תרשי לי רק בארון הקטנה, תפשל אותה את זה. אתם רואים תגובות לפעמים על המסך, זה as is. זאת אומרת, מה שעולה ברשת, אנחנו... זה עולה אוטומט, אנחנו לא הכל אוטומט, אנחנו בוחרים, אבל מעלים, לא נוגעים במלל, אם אתם רואים בלי ניקוד, בלי זה, זה לא אנחנו. קדימה. חלק מהפרקטיקה של מה שערן אמר עכשיו, זה שממשלת טכנוקרטים בעשור האחרון שראינו, שהגיעו אנשים מתוך המערכות, מה שלמעשה קיבלנו, זה אנשים שמייצגים את המערכת, זה יור ועד העובדים. בעשר השנים האחרונות היו שרי ביטחון, שכולם הגיעו מהצבא, כולם היו רמטכ"לים, עכשיו בני גנץ, בוגי וכו'. זה אנשים שהגיעו מתוך המערכת. איזה תפיסה הם הביאו? את אותה תפיסה של המערכת. הם לא ערערו אותה, לראיה הרגע, כל המערכות האלה לא התייעלו, לא השתפרו בצורה משמעותית. מתי בפעם האחרונה היה באמת משהו פורץ דרך במשרד הביטחון? אמיר פרץ. אמנם אני לא תומך בשום אג'נדה שלו כמעט, אבל שימו לב, כשהוא בא למשרד הביטחון, וכשהוא רצה להקים את כיפת ברזל, הוא אמר, רבותיי, אני צריך פה כיפת ברזל, הנה הכסף שכבר יש לכם, תייצרו לי. אמרו לו, אנחנו לא יכולים, אמרו לא יכולים, לכו הביתה, זה מה שאני רוצה. כאשר בן אדם מגיע מחוץ למערכת, יש לו את הפרספקטיבה המגוונת מעולם התוכן האחר שהוא מגיע, עם חדשנות, עם ראייה הרבה יותר משבשת לתוך המערכת. ממשלת טכנוקרטים לא בהכרח עובדת. עכשיו אני אומר כזה דבר, כשמדברים על הכשרה לשרים, זה נשמע לי כל כך מגוחך, אני נזכר בשנת 2013 שהיה פה שר אוצר שלא הבין שום דבר בכלכלה, ובסוף שבוע מנו טרכטנברג, פרופסור הכלכלה, צריך להסביר לו מה זה חוב לאומי, מה זה תוצר, מה זה תלג. זה מביך. אנחנו צריכים במערכות שלנו לא טכנוקרטים. יש לנו פה משבר מנהיגות, כי לא מגיעים מספיק אנשים עם עשייה מהסקטור הפרטי. אנשים שניהלו חברות, שהיו חלק מארגונים גדולים. אני לא אומר בהכרח ארגונים כלכליים, אבל אנשים שהתנסו בדברים אמיתיים, לא פוליטרוקים שכל החיים שלהם בתוך המערכות וכל מיני עסקנים פוליטיים. מה שאנחנו צריכים זה יותר ניסיון מהסקטור הפרטי לתוך המערכת הממשלתית. אני יודע איך אני יכול לשכנע את בועז. בועז, אתה יודע מה יקרה אם ירסו את הדבר הזה? אתה יודע מי שר המשפטים? מנדלבליט. יגידו, הנה, הוא בא מהמערכת, הוא משפטן, הוא מקצוען. לא יכול, הוא שיקר בחקירות, הוא לא יכול. אבל אתה מבין את החשש שלי? לא, אבל אני עוד פעם לא בא משם. אבל עדיין, צריך להיות מינימום הבנה במשהו, בוודאי בתיקים רציניים. אתה לא רוצה לראות, אני יודע, במשרד הביטחון, את, אני יודע מי, תנו לי שם, כמעט כולם. לא, בואו לא נעליב, אבל... אני חושב שבנט, סליחה, אני יודע שבנט היה שר ביטחון הרבה יותר מוצלח מגנץ. אני רואה את זה על הדקותיים. נכון? גם בצבא הוא היה הרבה יותר מוצלח מגנץ. מסכים, הוא לא רמטכ"ל, זאת אומרת... בוא, עזוב התפקידים שהוא הגיע. נו, על הכיף. בקומבינות, בוא, אנחנו מדברים. בדיוק, אז זה אומר שזה לא דווקא שאתה מגיע מהמערכת, הרי מי נמצא במערכת? לחצי מילה, אני אקח את זה לשמוע את דעתכם, לחצי מילה אחורה. תארים אקדמיים, אז בשביל מה צריך? אני לא חושב שצריך, לא צריך. אני אישית טוען שלא צריך. רגע, אבל אם אני מניק ציבור... לא לציבור. לבן אדם סתם? לא, למה? הסיבה שעושים תואר בדרך כלל, הסיבה העיקרית שהבן אדם מוציא תואר, זה השאלה אם זה איתות למעסיק עתידי, כדי שהוא יוכל אחרי זה למצוא עבודה. זאת הבעיה. יש למלא אנשים... יש כאלה שאין להם כסף לעשות תואר, הם יותר מוכשרים מאחרים. יותר מזה, יש כאלה שזה בזבוז זמן וכסף. גם על זה כתבנו נייר מדיניות, השכלה עודפת בישראל. בישראל יש לנו דבר הזוי, השכלה עודפת, כן? טוב, בואו נעבור לסרטון של אליהו ציטיאט מראשון לציון, חוק דרומי. שלום בועז, אני רוצה להפנות תשומת לבך לחוק דרומי. מה שקרה בדרום עם הג'יפ הצבאי, אני לא מבין את הצבא. חוק דרומי אומר, מי שפולש אליך, אתה יכול לראות בו. למה החיילים לא יורים באנשים האלה? תודה. אני אתחיל איתך שאתה קופץ על מחבלים לפעמים, אמיתי, מי שלא יודע, כן? אני אומר, זה לפני חוק דרומי, באים לבסיס צבאי, אני, סליחה, הם אזרחי ישראל, הכל טוב ויפה, לראות בהם, אני לא מצליח להבין את הדילמה בכלל, אני כל פעם שאני הולך למילואים, אנחנו באתגר הזה, אז איך הצבא, מה הפתרון שלו? אני אומר לך, אני הולך לראות את זה עוד שבועיים, מה הפתרון? כל אחד צריך לשמור על הציוד שלו כמו שצריך. זה נכון, אבל אם אין לך כלים, אם אתה רואה בן אדם שבא עם טרקטורון, בא לגנוב לך ציוד,
אתה לא יכול להפעיל כלפיו כוח. ואני אומר, רגע, אם זה היה במרכז תל אביב, וזה היה ילד יהודי בלונדיני, עדיין אתה צריך לתת לו עכשיו איזה קאט לפנים, מה זאת אומרת? הוא בא לגנוב ציוד צבאי. הציוד הצבאי הזה שהם גנבו, הם הולכים להעביר את זה אחרי זה לחמאס, הולכים להרוג אותנו. בוודאי שצהל הפך להיות צבא הזוי. אני רוצה לחשוב על אותה סיטואציה בארצות הברית, אותה סיטואציה בדנמרק, אותה סיטואציה... הם מתקרב אליהם. יורים לו בראש, מה זאת אומרת? אתה לא עכשיו תבוא ותגנוב את ה-M16. אגב, עד שלא יקרה פה אסון נוראי, שאותו מחבל בפוטנציה כרגע, שהוא רוצה להעביר את הנשק הזה לחמאס, יגנוב את הנשק מהחייל, ובאותו רגע ישתמש בו נגד החייל, כי אנחנו יודעים שהתנועה האסלאמית מתפשטת לדרום, רואים את זה בכמות המסגדים שנמצאים בנגב, ומפיצים שנאה כלפי יהודים וכלפי ישראל. כשאנחנו רואים שזה קורה, עוד יקרה אסון שבן אדם מחבל, יחטוף נשק מחייל, וישר ישתמש בזה. לצערי, אתה מזכיר לי משהו, הוא מזכיר לי כששרן אומר, עד שלא יקרה, אני נזכר עכשיו, עד שלא ייפול טיל בתל אביב, אתה מבין, ליפול את תל אביב, מחכו את עזה, עד שלא זה. אתה צודק. עד שלא חייל יחטוף בראש וילך לעולמו, ועד שבפיגוע בנים לא תמות מישהי, וכל זה קרה, ולא קרה שום דבר. אתה צודק, לצערי הרב. מה לעשות, צריך לומר את האמת. מאה אחוז, צודק. מצבנו לא פשוט בעניינים האלה. אגב, לדעתי מדובר בפסיקה בנושא דרומי, לא מדובר בחוק שעבר בכנסת. תקנתי אם אני טועה. יש חוק דרומי. יש חוק דרומי, אוקיי, זה רע. תראה, אבל שים לב, יש פה משהו מאוד מעניין. המדינה יודעת לקחת אותנו בכפייה, לשלוח אותנו למילואים כבר כמעט 15 שנה, וכשאנחנו מגיעים לצאלים, יש כל פעם את אותו הסיפור, כן? שחיילים מפחדים להכנות את הרכבים שלהם בחוץ, כי גם הצבא לא מביא אותם. זאת אומרת, הוא אומר לך, תגיע לשם איך שאתה רוצה, אבל אני לא מוכן להכניס את הרכבים לבסיס, אנחנו, יש הרבה מקרים כאלה שקרו בשנים האחרונות, אני לא אחראית על הקניין שלך. קודם כל, בקלות מגייסים אותך לצבא פה, בלי שתסכן את החיים שלך ואת כל מה שבנית, כסדיר, גם כמילואים, אבל לקחת אחריות על הקניין שלך, או על הביטחון האישי שלך אפילו, המדינה לא לוקחת. וזה זה, זה מאוד מטריד בעיניי הסיפור הזה, וכמו שאמרת מקודם, גם כל האזור ההוא בנגב של המדינה, כאילו אין ריבונות שם, כאילו לא מכילה את הריבונות, והנה, 60, מרגישים את זה גם במקומות אחרים. 60 אלף בתים בלתי חוקיים שנבנים שם, את זה אגב בגץ אין לו בעיה עם זה. ההפך, הוא אומר, לא, אין מה לעשות, כן? כשיהודי בונה ביהודה ושומרון, על שטח שיש ספק שאולי איזה ערבי הלך שם עם הכבשה שלו ואכלה שם עשב, זה צריך להרוס. גם אם אין ספק, נתיב האבות, לא היה דרישה, לא הייתה דרישה. היה... חלקי, הורידו שם בתים, לא היה דורש. לא הייתה בעלות. הבעלות היא שלנו בכל מקרה, אבל לא הייתה בעלות אחרת. זה יותר מעצבן, כי עקרון המשפטי אומר את הדבר הבא. נניח, נזרום רגע תיאורטית, שעכשיו מגלים שבאופרה, באמצע אופרה, יש איזה מטר על מטר ששייך לערבים. נניח, לא מאמין, נניח. בכל שיטת משפט אחרת בעולם, היו אומרים, טוב, מה אתה רוצה? אין מה לעשות עם זה, נכון? אתה לא יכול עכשיו לבנות שם בית, קבל פיצוי. מה אומר בגץ? לא, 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 לא. במקרים כאלה אנחנו הורסים את זה. אם זה ליהודים, אם זה לערבים, אנחנו נמצא דרך להכשיר את זה. ולכן זה באמת טרגי. אני חוזר אבל למקרה של הגניבת ציוד, אני מי הבן אדם שדיבר? אליהו. אני חושב שהוא צודק ב-100%. הנושא הזה הוא סכנת חיים. הוא גם הוריד את המוטיבציה. אני כל פעם שאני בא למילואים באזור צאלים, אני מוטרד ויש לי חשש אם יגניבו לי את הרכב או לא יגניבו לי את הרכב. וזה לא יכול להיות ככה. ומה מחכים שיקרה? ובוא, אז לצערי הרב, אתה צודק, כל פעם אומרים, כשיקרה אסון, אבל את המדיניות צריכים לשנות עכשיו. והכי גרוע, זה הייתה התגובה של הצבא. מה הייתה התגובה של אותו מפקד? אגב, אני רק להגנתו, הוא אמר שזה פשוט לא בטיחותי, כי ג'יפ לא אמור לעשות מרדף בכביש. זה נכון, אני מקבל את זה. אבל לא אמור להגיע למצב כזה בכלל. העניין הוא הרתעה. כשהמחבלי פוטנציה האלה בנגב חושבים שהם יכולים להיכנס לבסיס צבאי, כל מי שעשה תרגיל פלוגה בדרום, רואה, אתה מסתער, ומי שמאחוריכם טרקטורון עושה את זה. איך הוא לא מפחד? יש חיה. אנחנו צריכים להחליף את הדיסקט אצלנו. איך הוא לא מפחד? רקטה מעזה בתל אביב? זה אותו דבר. הכל בסופו של דבר אותו דבר. כשאתה נותן להם, במיוחד במקומות שאתה נותן, הם באים עוד פעם. לאותם מקומות. אני זוכר את זה מגיל אפס. בצבא, כשהיינו צעירים, היינו מתאמנים על פיתות סוריות, נכון? כן. זה מה שהיה, פיתות הסוריות, הם ייצאו לך, מי זה פיתות, שמיתות, אתם עושים מה שהם רוצים, בכל מקום. אני יודע שזה לא קשור עכשיו לנושא הזה, אבל זה מזכיר לי שכל פעם יש לך איזו תורת לחימה כזאת שאתה לומד אותה, טק, מגיעים כמה מתגייסים אחריך שנה, שנתיים, שלום, משהו אחר. כל פעם משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר, משהו אחר, אבל כל הדרך אין משהו אחד. אותו כדור שצריך לתת למי ש... ננסה לפגוע בך. כן, זה... זה קיים בהוראות, קיים בהוראות, אתה מכיר את ההוראות היטב. הוראות נוראות בעיניים, צריך לשנות את ההוראות... אבל גם בהוראות הנוכחיות אתה צריך לראות. גם לפי ההוראות, ההוראות היום... לפחות נועל מעצר חשוד, גם זה לא עושים. ההוראות היום, קודם כל, הן כל כך מסובכות,
צריכים להבין, אני לא מדבר גם על חייל בן 18, גם על מילואימניק שהוא משפטן, בסדר? כשאתה מקבל הוראות כל כך מורכבות, אם הוא זרק בכתב, אבל עכשיו הוא רץ, אם הוא דקר, צריך להיות שכל ישר, מישהו מהם על החיים שלך או על החיים של חברים שלך, אתה מחסל אותו. קודה? טוב, התחסל לנו גם החצי שעה הראשונה, התחסל לנו, כן. טוב, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים לסרטונים שלכם. האולפן הפתוח, חזרנו עם הסרטונים שלכם. אחר כך יהיה כאן עוד איזה דיון מעניין בהמשך, אבל עדי ברמן מתל אביב, מה זה מדברת לעניין? ראיתי את הסרטון קודם לפני התוכנית, תענוג לשמוע דעה מקצועית, נקרא לזה כך, של מישהי שמבינה גם את הדברים, שהיא אומרת ממש, היפה, הנה, עדי, שימו לב לנושא הבא. היי בועז, אני עדי ברמן, סטודנטית לכלכלה באוניברסיטת תל אביב, והייתי מאוד שמחה אם תדבר בתוכנית שלך על מה שקורה עכשיו עם אל על, שמשרד האוצר הציע לאל על מתווה חילוץ, במסגרתו הוא ילווה לחברה, בהתחלה דיבור היה על 400 מיליון דולר, בעקבות לחץ ציבורי הסכום הזה הופחת ל-150 מיליון דולר שיזרימו לאל על, ואת יתר הסכום יגייסו בצורה של הנפקת מניות לציבור. אבל העניין הוא שאם לא תהיה היענות מצד הציבור לקנות את המניות האלה, אז משרד האוצר יקנה את כולן, ובעצם המשמעות היא הלאמה של אל על, הלאמה של חברת התעופה. והייתי שמחה לדבר על המשמעויות שעולות מזה, מה זה בעצם אומר, איך המדינה תשלוט על חברה, איך המדינה בעצם תעזור לאל על להשתקם, האם תהיה אופציה בחלוף כמה שנים להפריט את זה בחזרה לציבור, וכל מה שעולה מכך. תודה. עדי, את צריכה לבוא לכאן, לפאנל, לדבר על העניינים האלה. תענוג. צודקת. הרי מה אומרים עכשיו? בהתחלה דובר על, קודם כל, שווי השוק של אל על, בערך 330 מיליון שקל, בהתחלה דובר על כמעט מיליארד וחצי שקל, כן, סיוע, זה פי חמש מהחברה, תפרק את החברה וזהו, תקנה אותה אחר כך מחדש, תבנה אותה. אז עכשיו מדובר על 150 מיליון דולר שילכו להנפקה של הציבור. מה קורה אם הציבור לא יקנה את המניות של אל על? בוא נגיד שאני לא יודע אם הייתי ממהר לקנות מניות של חברה במדינת ישראל, שהמדינה, הממשלה, תחזיק אותה. אני חושב שכולנו זוכרים ומכירים מה קורה עם עם חברות שמוחזקות על ידי מדינה. כן, זה ועד עובדים, זה סחיטה, כולנו מכירים את זה, זה חברות לא יעילות. אז בואו נחזור לרגע, אם הציבור לא יקנה את המניות האלה, הממשלה מתחייבת לקנות אותם. עכשיו, אנחנו מדברים על בערך 500 מיליון שקל, זה הרבה יותר מהשווי שוק, זאת אומרת, המדינה למעשה מלימה את החברה הזאת. עכשיו, אם מלימים אותם, אני שואל רגע, הפעם, בואו תגידו לנו בהסכם, כי אתם לוקחים את זה מהכסף שלנו, מה תוכנית ההתייעלות. יש כמעט 6,000 עובדים, 5,800 עובדים באל על. לפני חודשיים כשדיברתי על זה, כשדיברו על זה, אמרתי, אני לא מוכן לדבר על השכר. אמרתי שזה מאוד פופוליסטי, שמדברים על השכר של הטייסים. הפעם אני מוכן, כי זה יוצא מהכיס שלנו. אני חושב שזה פייר שאנחנו נדבר גם על השכר של טייסי אל על. לצערנו, השכר... יש לך מקום בדף לשכר שלנו? בואו נדבר על זה ככה ברצינות. השכר של טייסי אל על הוא בין הגבוהים בעולם, כן? אני מדבר איתכם... בשנת 2018, לפני ההסדר האחרון איתם, לפני ההסדר הנוכחי, השכר היה בערך 100,000 שקל. זה בין הגבוהים בעולם. אם אני אשווה לצורך העניין... יש גם יותר אגב, אבל יש גם פחות, צריך לומר, זה תלוי בגיל. אני אתן לכם את הפחות, אני אסביר, נכון, יש פחות כמובן, שבתות, חגים וכו'. אני אינה צרה. לא, אני מדבר גם הצעירים, מקבלים פחות היום מהמבוגרים. נכון, נכון, גם שם יש דור א', דור ב', אני לא רוצה להיכנס לזה, מה שמגיע, שמגיע. אבל עכשיו זה יוצא מהכיס שלנו, אז זה דווקא כן אכפת לי, זה יוצא מהכיס של כולנו כאזרחים, מהמיסים שלנו. שכר שבממוצע של טייס, עד שנת 2018, עד התוספות, היה 100,000 שח. לצורך העניין, באמריקן איירליינס, ביונייטד איירליינס, השכר השנתי הוא בערך 170,000 דולר שנתי, שזה בערך 50,000 שח בחודש. לופטנזה הגרמנית, חברה אדירה, הרבה יותר טובה, הרבה יותר מוצלחת מאל על, עם ועד עובדים חזק כמו שיש בגרמניה, 85,000 שקלים. מה כל כך מיוחד בטייסי אל על, שאין בטייסים, הם לא צריכים להיות טייס קרב בשביל להטיס מטוס. אנחנו יודעים את זה שאל על מכשירה עכשיו טייסים אזרחים לחלוטין. לכן, אם הולכים למתווה כזה, שאנחנו גם ככה הולכים להלאים את זה, צריך לדרוש בצורה אגרסיבית, התייעלות, פיתורי עובדים והורדות שכר בשומנים. קודם כל, עדי ברמן אמרה באמת מאוד מאוד יפה, נראה שהיא שוחה בחומר, מה לעשות? למדה כלכלה. אני רוצה לומר כאן כמה דברים. אחד, אני לא בא להתקיף לא את עובדי אל על ולא את הטייסים, אני בא פשוט להיות בעד הציבור הכללי. זה הכלל שלי תמיד, גם לגבי המורים, לגבי הכל. אני פשוט רוצה שיותר טוב והוגן לכולם. יש כמה בעיות. למשל, בגלל שהם כל כך מאוגדים חזק, אז הטיסות לארצות הברית, למשל, היו לוקחות שעה, לפעמים שעתיים יותר, כדי שהם יעברו את הגבלת שעות ויקבלו תוספת שכר. זה לא לגיטימי. זה אומר שאני כאזרח, כל פעם שטסתי לחול, גנבו לי שעה מהחיים על כלום.
זה משחק שהוא לא הוגן. עכשיו, על מה דובר בהתחלה? בהתחלה אלה על שחברה ששווה, אז המספרים נותן בערך כ-300 מיליון שקלים, ביקשה חילוץ מהמדינה, כמו שאיציק אמר, במיליארד וחצי. לא הגיוני, זו כמות מטורפת, וזה כבר אחרי שהיה שיפור, זאת אומרת, היה מצב יותר גרוע. מה קורה אם באמת אי אפשר לקנות את כל המניות האלה? זה שהלאמה של החברה. אני רוצה לתת לך סיפור קצר על מבנה שהיה פעם מבנה של הכנסת בירושלים. היה בבעלות של המדינה. המדינה החליטה שהיא לא רוצה אותו, מכרה אותו. ואז היא אמרה, בעצם אני כן רוצה אותו. אז היא התחילה לזכור אותו. זאת אומרת, היה לה נכס, מכרה אותו, שכרה את הנכס של עצמה. אחרי מספר שנים אמרה, זה אחלה מקום למוזיאון הכנסת. אז היא קנתה אותו. זה הדבר הכי מטופש שבן אדם יכול לעשות. יש לי נכס, אני מוכר אותו למישהו וסוחר אותו בעצמי, ואז קונה אותו עוד פעם. זה פשוט לקחת את המסכים שלך, שלי, של איציק, לקחת דף ולשרוף את זה. אם זה מה שהולך לקרות עכשיו באלעל, זה לא בסדר. אני מבין את הסנטימנט שכשיש את דגל ישראל על חברה מסוימת, אז אומרים, רגע, זה החברה הלאומית, אני לא רוצה שזה ייפגע. אבל זה שאני שם את הדגל של ישראל על משהו, לא הופך את זה תמיד באמת לחלק שלי. אני יכול לחשוב על מפקדים למען ישראל עם דגל ישראל, והם לאו דווקא מייצגים את האינטרסים שלי, ואני לא מתרגש מזה שהדגל שלהם שם, שלי שם. מה כל כך לאומי בחברה הזו? היא לא בדיוק חברה לאומית, היא חברה כמעט לחלוטין פרטית. אני אומר, דבר הרבה יותר פשוט. הטיעון שצריך חברה לאומית זה טיעון כבר לא רלוונטי ולא נכון. הם לא רוצים את ההסכם הזה, פרקו את החברה, מישהו יבוא, יזמים, יקנו את זה, המטוסים בנפרד, את המחסנים, וירכיבו מחדש, וגם נקנה את זה בערך יותר נמוך. למה לשלם הרבה מעל הערך שוק של החברה כעת? זה הכל יצא מהכיס שלנו, בגלל זה השיח הזה הוא רלוונטי וחשוב. נכון. בהחלט מעניין. בואו ברשותכם לעבור לסרטון הבא של טל חדד, לוקח אותנו עכשיו למקום אחר. סעודיה, ערב הסעודית. טל חדד מצפת. הנה הדברים. בועז, כאן טל חדד במכללת צפת. הייתי שמח אם היום תוכל לדבר על שר המשפטים הסעודי לשעבר מוחמד אליסה, שקיבל פרס על המאבק באנטישמיות. חשוב שאנשים ידעו שעם כל השנאה שיש בעולם הערבי כלפי מדינת ישראל והעם היהודי, יש גם אנשים שנלחמים למעננו ונלחמים למען האמת על מה שקורה. כן. שמענו את הדברים. נכון, לדעתי זה מחמוד אליסה, הוא באמת היה שר המשפטים לשעבר של ערב הסעודית, הוא מזכ"ל של הליגה הלאומית המוסלמית. זאת אומרת, זה בן אדם בעל השפעה. אנחנו תמיד בישראל, כשאנחנו באים בטענות לאנשים שמבקרים את ישראל, למי אנחנו באים בטענות? לאמריקאים, לגרמנים, להולנדים, אבל זה מצחיק, כי אלה זה בעצם מדינות שאנחנו בהסכמי סחר איתם ואינטראקציה איתם. יש מדינות שהשנאה שלהם לישראל היא מטורפת, אינדונזיה, פקיסטן, אפגניסטן, אנחנו כאילו פעם לא אומרים... בוודאי הנהגה. נכון, אנחנו, גם הם שונאים אותנו שם, כן? בסדר, אנשים, גם במצרים שיש לנו איזה... לא שאנחנו אוהבים אותם, אבל בסדר, כן. אין לי שום דבר נגד לא, מה, אני אומר את האמת, מה? מי ששונא אותי, שונא אותו חזרה, מה צריך להתבייש? רגע, בוא, אז מתי בפעם האחרונה מישהו בישראל אמר, לקח דגל של פקיסטן, אף אחד מאיתנו לא יודע איך הוא נראה בכלל, שם אותו לרצפה ודרך עליו. יש שנאה מטורפת ליהודים בעולם הערבי ובעולם המוסלמי. עכשיו, תמיד הטענה של, נקרא לזה, השמאל היותר קיצוני, למה אנחנו לא יכולים להיות גאים, יהודים גאים במדינה שלנו בריבונות? כי העולם ייחס אלינו ולא רוצים להעביר את כל העולם הערבי. ויש כאן שינוי מדהים, אז אני מצטט משפט שאמר גם נתניהו ועוד מנהיגים רבים אחרים, ישראל הפכה להיות במקום הבעיה, הפכה להיות הפתרון. כשערב הסעודית מבינה שהאיום עליה זה איראן, הרבה יותר ממה שאנחנו, ומבינים שאנחנו השער שלהם לעולם המערבי ולכלכלה ולפיתוח, הם אומרים, רגע, מה אנחנו רוצים בעצם? אנחנו בני דודים, מה שנקרא, למה השנאה הזו לישראל? וכשזה לא, זה לא איזה, אתה יודע, איזה שייח קטן ולא מוכר, שר המשפטים לשעבר של ערב הסעודית, ההתחממות של היחסים, יש לה השפעות מטורפות, השפעות כלכליות אדירות שאנחנו בכלל לא יכולים לדמיין, השפעות של מסחר, השפעות של ביטחון, השפעות של יחסים עם מדינות דיפלומטיות אחרות. הרי למה האירופאים לא תמיד בעד ישראל? גם כן אינטרס, כסף, רוצים את הכסף של הערבים, בדיוק. לכן יש לזה, זה יכול להיות game changer לחלוטין לכל המשחק הישראלי. אגב, אני, שלא מעוניין בכלל בשלום עם ערבים ביהודה ושומרון ובעזה, אני ממש מייחל ליום ומקווה שנזכה לראות את זה, שנהיה בשלום עם ערב הסעודית. יש דברים שאני מסכים איתך, גם אני לא מעוניין בשלום איתם, אתה רואה? אני רוצה להרחיב את מה שבריו אומר את זה, ואני רוצה להגיד, להראות את הצד הממוסד מאיפה זה מגיע. אני רוצה לתת לכם נתון מעניין. אתם יודעים שבערב הסעודית כמות החשבונות טוויטר היא בין הגבוהות בעולם. 15 מיליון משתמשים בטוויטר מתוך אוכלוסייה של 27 מיליון. הם מקום חמישי. כמעט כולם. כן, מקום חמישי בעולם נומינלית, ובאופן יחסי הם במקום הראשון. מה זה משקף? זה משקף מדיניות בשלוש שנים האחרונות של MBS, של הנסיך הסעודי. הנסיך הסעודי בא ואומר, אני רוצה קדמה.
אני רוצה להיות בצד הנכון של ההיסטוריה ושל העתיד. אני אפילו רוצה לשנות את הכלכלה שלי שב-2030 לא תהיה תלויה בכלל בנפט. עכשיו, בשביל להתקדם, אני צריך להיות בצד הנכון. הצעירים שלי נמצאים, אני נותן להם פתיחות, אני נותן להם את האינטרנט. כל בן אדם בר דעת נכנס לאינטרנט, טיפה קורא על השואה, רואה שזה קיים. למה להכחיש את זה? איזה מדינות נמצאות בצד של הכחשת שואה? כל המדינות הכי חשוכות. איראן, שזה האויב מספר אחת שלהם, ונצואלה, כל המדינות הכי לא מתקדמות, הכי פרימיטיביות, נמצאות בצד הזה. MBS בא ואומר לעצמו, אני לא רוצה להיות שם. לכן תהליכים כאלה, כמו שאנחנו רואים, הדבר הזה לא קורה במקרה. זה מגיע מלמעלה. קראתי עכשיו ספר על MBS, הדבר הזה הוא ממוסד, הוא מגיע מלמעלה מההנהגה. עכשיו, כשרן אמר על ההשפעות הביטחוניות והכלכליות שלנו על ערב הסעודית, אני חושב שהדוגמה הקלאסית שאני הבאתי פה פעמיים בשנה האחרונות, זה NSO. כן, חברות ישראליות, חברות סייבר מעולות, ששומרות על הכיסא של MBS, מאיומים מבפנים ואיומים מבחוץ. זאת אומרת, כשנתניהו בא אליו עם חבילה כזאת ומראה, שים לב מה אני יכול לתת לך, אז כמובן שמה ש-MBS עושה, וזה בחוכמה, זה לחמם את היחסים איתנו בהרבה כיוונים. והעובדה שאנחנו מקבלים עכשיו שר משפטים לשעבר, מזכ"ל הליגה המוסלמית שמכיר בשואה, הדבר הזה זה עוד איתות מהסעודים לחימום היחסים עם ישראל. האמת שבזמן שדיברת, סימסתי לי למי, שאתם רוצים לנחש למי? יכולים לנחש. מנדלבליט? אסור, אסור. אין לי את המספר שלו אפילו. טוב, מוחמד סעוד, אתם יודעים מי זה? הבלוגר? כן, הסעודי. נו. ראיתי שאתה בקשר איתו. כן, אנחנו מדברים מדי פעם, הוא עונה לי בעברית. עברית לא רעה בכלל, שאלתי אותו, מה שלומך? תודה לאל, הכל בסדר, ואתה, אדוני היקר, מה שלומך? הכל איזה... מנסה אולי לעלות אותו לשידור ככה, לשמוע מה... כי אתה רואה את זה גם... אתה מדבר על המנהיגים או על אנשים מוכרים, זה גם משפיע למטה. בוודאי. ואנחנו רואים כאן את הדברים האלה, וכבר פחות חשש לדבר, כי מה שעשה ומה שעושה מוחמד סעוד, זה לקחת ריזיקה מסוימת בעולם הערבי. נכון. הוא מסתובב ומפרגן לנתניהו, ומציית ציוצים שלי וכותב עליהם, או של אחרים כאן. לוקח קטעים מתוכניות טלוויזיה כאן, ימני. מה אני אגיד לכם? פשוט ימני. זה, אגב, זה גם קורה גם עם ערביי ארץ ישראל, שכשהם נהיים ציוניים, בדרך כלל הם נוטים ימינה. אבל אני רוצה, אם אפשר, טיפה יותר להרחיב על הנקודה הזו, כי אני לא בטוח שכולם מכירים את המצב במדינות ערב. והשנאה שם לישראל, יש להם את הטענה המצחיקה. הם אומרים, חבל שהיטלר עם אחר כך עושים את העבודה, ולא הייתה שואה, במקביל. כשיש לך שר משפטים לשעבר בערב הסעודית שהולך לאושוויץ, מבקר שם, מסתכל שם ואומר, חבר'ה, אני ראיתי, זה העוולה הכי גדולה שהייתה לאנושות, זה גיים צ'יינג'ר, זה משנה את השיח. משנה את השיח, טוב, עוד מעט אנחנו נדבר אחרי ההפסקה, נעסוק כאן בניסיון חידוש המערך ההיסעים החדש בשבת, על ידי הרשויות המקומיות ככה, מחכים רק שתיגמר הקורונה ישר, בוא נעשה מערך כדי להגיד שאנחנו עושים, למרות שאין עושים, אבל מה זה משנה? עוד מעט נעסוק גם בזה, הפסקה קלה, ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, אני חייב לספר לכם שמישהו שאני מכיר, שהוא טייס אל על, כותב לי שהוא מקבל 40,000, מסכן. הוא רצה לעומת 100,000 זה, אבל יחס. אני אגב... והם גם, אני גם אומר, הם גם עובדים שבועיים. לא עובדים חודש מלא. אין לי בעיה, מבחינתי שיעשה 400,000 שקל, שיעשה 4 מיליון שקל בחודש. השאלה אם הוא נותן את התועלת הזו, והשאלה אם הוא משלם לו את זה. טוב, בואו נרד מהמטוסים לאוטובוסים. עורך דין משה פולסקי. ערב טוב. ערב טוב, מצטרף אלינו. תשמע, מערך ההיסעים ברשויות המקומיות, עם ראשי הערים הזויים שהם רוצים לנהל לנו את החיים כאן, ולשנות סדרי בראשית, ואולי אפילו נקרא לזה סדרי בראשית. יש סטטוס קוו, יש נוהל. משנים את הכל. כאן יש לנו ויכוח מדי פעם באולפן בעניין הזה, מי אחראי משרי הממשלה, איזה משרד צריך לטפל בעניין הזה. אני חושב שאף אחד לא צריך לטפל לזה בסיפור אחר. החלפנו גם מילה בעניין, אבל מי, בקטע המקצועי, יכול למנוע את זה וצריך למנוע את זה. אוקיי, אז בראש ובראשונה, שר התחבורה. כי זה מדובר למעשה במערך היסעים, שיש למעשה את כל האלמנטים של תחבורה ציבורית. יש רגולטור, משרד התחבורה. הוא אחראי על רישיונות, על הסדרים, על תקנים, על איך האוטובוס ייסע, על הבטחת שלום הנוסעים. עשרות אספקטים שקשורים בביטחון הציבור. על מתן פתיחת כל קו שירות, כל קו תחבורה, מחירים, הכל הוא אחראי. אין שום היגיון שבעולם, שאם זה תחבורה, זה לא איזה קו פרטי שנוסע מסיע ילדים בחד פעמי. כל דבר שהוא פועל בצורה עקבית, קונסיסטנטית, היה אמור להיות באופן אוטומטי תחת משרד התחבורה. וזה ידוע לכולם.
אגב, גם אין שום הצדקה שביום חול אני אצטרך לעלות לאוטובוס, לשלם ולתקף את הרבקה ולשלם, ובשבת אני אקבל את השירות הזה חינם. שזה כבר כרוך באפליה ובהקצבת משאבים לא תקינה של הרשות לאוכלוסייה מסוימת. זה גם לא, גם לא, לא כלכלי ולא תקין. אבל ברור שזה הסעות במתכונת שהן פועלות, שמפעילים אותן, זה היה אמור להיות תחת הסמכות של שר התחבורה. הרשויות, כמו שאתה אומר, אין מלך מישראל, איש הישר בעיניו יעשה, כל אחד עושה מה שבא לו, כולל חולשה של השלטון המרכזי, שלא מפחדים לגעת בזה, מוצאים איזה כל מיני תרגילים כדי להגיד שזה לא בדיוק קו תחבורה, כי לא, אין, אנחנו לא, לא מכריחים את הציבור לשלם, אז זה לא בדיוק... זה מומן אבל מהכסף קו שלנו, זה קו לגמרי. זה מומן מהכסף שלנו, וזה הפוך. עירייה גם, לכן אני עוד רגע אכנס לזה, אבל קודם כל נתמקד. קודם כל שר התחבורה, מכיוון שזה שירות תחבורה, מערך היסעים, הוא הרגולטור. והוא היה אמור לדעתי לאסור את זה as is, בלי תקנות מיוחדות אפילו. אבל הגיעו כל מיני... חלקו של שר הפנים בעניין הזה. עוד רגע, גם שר הפנים, ואני אגיד למה, כי זה, בתור רגולטור על הרשויות המקומיות, שר הפנים מפקח על התנהלות תקינה. יש נגיד שרשות מקומית, אסור לה לבזבז כסף, נגיד על רשות אחרת, עיריית תל אביב גובה ארנונה מתל אביבים, היא לא יכולה עכשיו לחלק את הכסף לירושלמים. עכשיו, יש פה מערך היסעים, שעיריית תל אביב מאמנת את רובו המכריע, והוא למעשה מספק הסעות לכל גוש דן באופן וולונטרי. למה אם אני תל אביבי, אם אני יש לי עסק בתל אביב כשאני משלם ארנונה בתל אביב, אני אצטרך לשלם מזה הסעות של חבר'ה משבת, מאור יהודה לים. כאילו, אז גם שר הפנים, בתוך הכיף הסמכות הרגולטורית שלו, ההתנהלות תקינה של הרשויות המקומיות, היה אמור להגיד, זה לא עובר. מה פתאום שרשות אחת תשים כסף, זה לא ממשלה, תסבסד בכלל לטרמפיסטים מרשויות אחרות. לא מדבר על זה שלא נעשו כל בדיקות מקדמיות, אם באמת יש צורך, אם העלות מצדיקה את ההשקעה הכספית האדירה, כי לפי נתונים שיש לי, זה יוצא שהם מממנים כל נוסע בסכומים של אלפי שקלים, שהם היו מעבירים את זה לכל אזרח לכיס, היה חוסך לו מאות ואלפי שקלים את תשלומי ארנונה. אין שום הצדקה עירונית או כלכלית לממן את זה, אלא אם כן שהרשויות רוצות להצטייר כליברליות, לפגוע בסטטוס קוו ולחלק את הכסף שלנו. לוי כותבת לנו כאן, אגב, מירי רגב, שרת התחבורה, אולי היא בעלת האומץ לקטוע את ההיסעים בשבת. מעניין, כן, מי? אני חושב שהטיעון שלך הוא נכון והוא טוב, אבל לבוא להגיד שאין מלך בישראל, זה לא נכון. המצב הזה קורה, זה כי יש יותר מדי כוח לרגולטור, לשלטון המרכזי. זאת אומרת, יושבים פקידים בירושלים, והם מחליטים מה יהיה בנוח אצלי בשכונה בצפון תל אביב, האם יהיה אצלי אוטובוס או לא. עכשיו, מי שצריך להחליט אצלי, זה הנציגים שאני בחרתי למועצת העיר. אפילו לא ראש העיר. יש לנו מועצה, יש לנו מיני כנסת משלנו, בכל רשות מקומית. אנחנו לבד יודעים יותר טוב מה נכון לנו, יותר טוב מראש העיר עצמו, ויותר טוב מהשלטון המרכזי. עכשיו, המצב פה זה בדיוק זה, שיש יותר מדי כוח לממשלה. אתה תיארת את זה נכון, זה גם בזבוז לא נכון של כסף. הפתרון פה זה להוציא, להפקיע את זה בחזרה, את הכוח שכל עירייה תחית לבד. עכשיו, אני אגיד לך, אתה גם תופתע. אתה חובש כיפה, אני לא חובש כיפה, אני חי אורח חיים חילוני. אתה תופתע שבצפון תל אביב, איפה שאני גר, רוב הציבור, זה כבר כמה דובר על זה, אין סוף בשיחות בתוך השכונה, בקבוצות פייסבוק. לא רוצים את זה. החשש הוא דווקא מכל מי שהשבת חשובה לו, שאם לא ניתן את הכוח לממשלה, שלטון המרכזי, איפה שיש לנו עוצמה, אז אי אפשר לסמוך על האזרחים. הם לא ידעו לשמור על הצביון של המדינה שלנו. זה הרי שטויות. האזרחים, הם לא, צריך לתת להם טיפה קרדיט. הם גם יודעים מה הצביון של המדינה, וגם להם חשוב לנהל פה איזשהו אורח חיים, וצריך לסמוך טיפה עליהם. אי אפשר לתת את כל הכוח למדינה, כמו שאי אפשר לתת את כל הכוח לראש העיר. שים לב לאינטריגות פה. כמה שיותר כוח לאזרח למטה, יותר קבלת החלטות דמוקרטית, גם תהיה קבלת החלטות הנכונה לכולם. רגע לפני רן, ישראל עדני כותב, העיקר לחלל שבת יעשו הכל. רויטל ציון כותבת, בושה וחרפה כחילונית, אני מתביישת שבכלל מאפשרים. אתה רואה את התגובות, יש תגובות מעורבות, יש גם לצד שני, אבל אומרים לנו, דיון קודם שעשינו כאן, כתב לי תל אביבי שהוא ראה בפעמים הקודמות את ההסעות, אומר, אוטובוסים בכלל היו ריקים, זה היה, איך אפשר להגדיר את זה? לאחס. זה בדיוק, אתה מתפרץ פה לנקודה, אנחנו ישבנו עם חבורה של עורכי דין תל אביבים, גם חילונים, מכל קצווי הקשת, שמאלנים, אומרים, אנחנו לא רוצים את זה. זה לא מביא תועלת, זה לא מביא ברכה. רוב התושבים המקומיים, או הרבה לפחות, אין להם שום עניין בזה.
זה סוג שנהיה עוד איזה מאבק לפגיעה בקודשי ישראל בדת, בשבת, להראות שאנחנו יכולים. עוד זווית של הקרן, לא כי... הפורום בדיוק. החילוני, התפיסות לא, האלה. לא כי יש צורך כלכלי או צורך לכמה אנשים ש... צורך לעצבן ולפגוע בדיוק, ולהרוס. בדיוק, לקעקע, המדינה כל אזרחיה, חלק מכל המערך. לפגוע אפילו. בלכידות הלאומית, בלכידות הישראלית, שיש לנו איזה כבוד ליום מנוחה שלנו, כבוד לשבת. כבוד לשבת, רן. אז אני רוצה לומר משהו כאן. אני אגב מסכים מאוד עם איציק, אני חושב שיש יותר מדי רגולציה. למי שלא מכיר, החוק בישראל אומר, ובואו רק נגיד מה קורה לפני החוק, בירושלים יש אוטובוסים בשבת, פשוט לא ציבוריים. אתה יכול לראות אוטובוס פרטי בירושלים שנוסע. מה הרגולטור בישראל לא מאפשר? לאוטובוס לעצור באותה נקודה. זה מה שנקרא להפוך להיות קו. אני, מה שאני כופר זה בטענה שאם אין תחבורה ציבורית בשבת, זו כפייה דתית. כפייה זה כשמכריחים אותי לעשות משהו. מה שבעצם הציבור אומר זה, אני רוצה להכריח אחרים לממן את התחבורה בשבת. אני טוען שלא צריך לממן אותה גם בראשון עד חמישי. א', זה יפתור הרבה ריב של מתח בין דת ומדינה. אני לא מבין למה אני צריך לשלם על חילול שבת. ואם יש אזור מסוים שזה מה שחשוב לו, שישלם, שלא יכריח אותי לשלם על זה. אבל אפשר להתווכח, זה דיון לגיטימי לחלוטין. אבל השיח כאן הוא חשוב מאוד. למה? כי כשאומרים שזו כפייה דתית... זה לגיטימי אם זה היה בא ממקום, סליחה שאני קטע אותך. זה היה מקום טוב. בדיוק, זה בא ממקום של... אני מסכים, ברור. על ההכיס הזה, על הרות. זה כמו לעצור את התפילין של חב"ד, זה חלק מאותה מערכת שהולכת ככה. מוטי שטיינץ לא ישיר בנפרד. כל הדברים האלה. נכון. זה אותה מערכת. הרעיון כאן אבל הוא שימוש במילים שכשאתה משתמש במילה כפייה, אז אדם, נניח כמוני שבעד חירות אומר, אני גם נגיד כפייה. צריך רק להסביר, העניין הזה של אוטובוס בשבת, אין זכות, לא נולדתי למדינה וחובת המדינה לתת לי, מה זה תחבורה ציבורית? זה שהמדינה מסבסדת לי את הנסיעה. זה שלוקחים כסף מהאזרחים, נניח אני יש לי רכב, אז אני לא משתמש בתחבורה ציבורית, אז אני משלם למי שכן משתמש באוטובוס. בסדר, אפשר להתווכח אם זה טוב או לא טוב. נכון? זה הסבסוד. כשאומרים שאין תחבורה ציבורית בשבת, הכוונה היא שהמדינה לא משלמת לי, לא משתתפת איתי בתחבורה. אני חושב שהיא לא אמורה להשתתף גם בראשון עד חמישי, וכשאנשים אומרים לי, אבל מה יעשה לי שאין לו כסף? הפתרון שלי, שהמדינה תיתן לו כסף ישירות לארנק, זה עדיין יצא פחות מהסחטנות שיש לכמה חברות, בלי שמות, אגד, שפעם בשנה צריכים לתת להם 50 מיליון, זה יותר יעיל. אבל זה דיון אחר. העניין הוא זה שזה לא כפייה. המחשבה שאני מכורח לסבסד למישהו את הנסיעה בשבת, זו הכפייה. אבל אני מציק לחלוטין. הבעיה פה יותר מדי רגולציה, לא שאין מספיק רגולציה, כי הרגולציה הזו היא זאת שמחייבת אותי. אם היו אומרים לכל אחד, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא צריך לשלם על עיר אחרת, שכל אזור יקבע לעצמו, זה היה מוריד הרבה מתחים. ברגע שאני מוציא עכשיו שטר ושם פה במרכז השולחן, וכל אחד מכם ישים פה שטר, ואנחנו צריכים להחליט מה עושים עם הכסף, ואיך נעשה עם הכסף, אז כולנו נריב, כי כל אחד רוצה למשוך לכיוון שלו, ונעשה קואליציות, ונמריד אחד מול השני. אבל ברגע שאף אחד לא ישים פה כסף, וכל אחד יתנהל עם הכיס שלו ואיך שהוא חי, כמו שהוא רוצה, לא יהיה ריב. הרי רן בעצמו אמר, איפה שיש תחבורה שלא מופעלת על ידי הממשלה, אין ריבים. אני רק אקרא שתי תגובות. ריקי שחיבר כותבת, רק שנייה, משה, האוטובוסים בשבת נועדו לעובדים זרים ומסתננים, ורויטל כותבת, זה יתחיל באוטובוסים, יעבור לקניונים וכולי וכולי וכולי, היא כותבת, זה בא משנאה והתרסה ליהדות. מה זה יעבור? אני חושב שפה, אתם באמת ציינתם נקודה שמדברים, יש פה היפוך בשימוש לא רואי במונחים. הכפייה הזאת, אני גדלתי בחיפה, באזור חילוני. בזמנו הכל היה סגור בשבת. בעשרות שנים האחרונות רק הכפייה והפתיחות הולכת לכיוון הליברלי וליותר פתיחת עסקים, פתיחת קניונים, הכל הולך ונהיה יותר פתוח בשבת. אין שום הצדקה, גם במקומות לכאורה שמאפשרים עוד פתיחת כל מיני מקומות וכל מיני בתי עינוגים, לאפשר גם את הפריצה הזאת של האוטובוסים, שזה נוסע בשטח גדול של שכונות, של אזורים, מפריע לאנשים, ויש איזה משהו, כן, בעצם זה שזה אוטובוסים, וזה לא כמו שאמרת שיש איזה אוטובוס הסעה פרטית של חבר'ה שנוסעים לטיול. אף אחד לא דיבר על זה, אף אחד לא רוצה להיכנס לשנים בצלחת. רגע, אתה אומר שאם אתה לא תנהל עבור בן אדם אחר... ברגע שהרשות המקומית, היא לוקחת אחריות, היא החליטה בתור רשות מקומית שעודף כאילו שירות שנותנת לציבור, שכאילו, לא יודע אם יש בו צורך, והיא פורסת החסות עליו. זה לא איזה מיזם פרטני שאיזה כמה חבר'ה אמרו, אנחנו רוצים הסעה בשבת מפה לשם. איזה מערך כללי שאין לו הצדקה, עולה הרבה הרבה כסף, שמכריחים אותנו לשלם את זה. וזה לא הצורך התעבורתי נקרא לזה פה. מה שעומד מאחורה זה הרצון לתקוע עוד אצבע במה שנקרא בקדושת השבת ולהראות,
יאללה, אודרופ, כאילו... זה מהזווית שלך, ואני אומר לך, שמהצד השני, okay. אנשים באמת רוצים להתנייד. המדינה לא מאפשרת להם, רגע, המדינה לא מאפשרת להם מיזמים פרטיים. לא נותנים פה אובר, לא נותנים לחברות פרטיות להיכנס. מה שכן יש זה הפעלה של המדינה. אז אם אתה רוצה באמת שהמדינה לא תיקח מהכיס שלך, המאבק שלך צריך להיות שנייה, לאפשר תחבורה ציבורית לחברות פרטיות. ברגע שיהיה פה יותר אובר וויה לדומיהם, לא שכמו שוויה עושים פה בישראל יחד עם דן שקפו עליהם, אלא שוויה תעבוד פה לבד, אז פחות ידרשו מהכיס שלך. אגב, כנראה שאני אסע הרבה יותר באובר, מאשר שאני אסע בתחבורה ציבורית, יותר יעיל ויותר כלכלי. אבל זה לא הדיון. אין לי שום עניין, אין לי שום עניין מצדי שיפתחו פה את כל התחבורה הציבורית, שיהיה תחבורה פרטית לפי דרישות השוק. אדרבה, ביום חול, בשבת. ואז באמת נוכל לראות אם באמת יהיה צדקה כלכלית. צורך כלכלי, לעשות את זה בשבת. מהפרטי זה אומר שאין צורך. אחרת הם היו רבים על זה, תנו לנו, תנו לנו. קצת תגובות, קצת תגובות, בואו נראה. לוי, מה שמצייר הוא חילול אווירת השבת, ולי אישית רעש מנוע אוטובוסים בשבת מטריד ביותר. טוב, מעניין, גם זווית מעניינת. ליאור יצחק כותב, רק עם ישראל חזר לארצו וכל כך מהר חשוב להם לעשות תחבורה ציבורית בשבת. ג'קלין אנקורי, אני קורא לפי סדר, אם אני אראה גם הפוך אני זה, אני קורא לפי סדר. ג'קלין אנקורי, מדינת היהודים האחת והיחידה, אין ולא צריך להפוך את השבת הקדושה עוד יום חול חלילה. מי שרוצה תחבורה ציבורית בשבת שיעזוב אותנו. שוב, צריך לומר, מעבר לכל, יש שני משרדים, הפנים והתחבורה, שיכולים וצריכים לטפל בזה. זה נכון ששר התחבורה הקודם היה כביכול ממפלגת הציונות הדתית, ולא עשה שום דבר בעניין. כן, רן? עוד משהו קטן, שכשצועקים כפייה, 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 אדם ששומר שבת, האוטובוס, גם בתל אביב, גם בירושלים, גם בפתח תקווה, גם ברעננה, אזורים שיש יחסית אוכלוסייה דתית לא קטנה, האוטובוס נוסע אחרי שהשבת נכנסה, והוא מתחיל לנסוע אחרי שהשבת, ממשיך לנסוע אחרי שהשבת נכנסה, ומתחיל לנסוע לפני שהשבת יצאה. זאת אומרת, יש חילול שבת בחברות הפרטיות. מה בעצם אנשים אומרים? אין לי אוטובוס בשבת בבוקר, ואין לי אוטובוס בשישי בלילה. ובדיוק במקרה האוכלוסייה החילונית מבקרת את הסבתא שלהם בשבת בבוקר, וחייבת לראות אותה, וזה לא מסדר שם. אז אני אומר, הנושא הזה זה בכלל הסכם של מפאי עם אגד, שאחרי זה שוכפה לשאר החברות. לכן אני אגב מאוד מסכים עם איציק. הנושא הזה שהמדינה היא כרגע שולטת באזורים שמפריעים לשוק הפרטי לפתור את הבעיות האלה, והכפייה האמיתית היא, האם אני מחויב לשלם למישהו שיחלל שבת? כן, אביטל דירקטור כותבת, בוורדין סגרו את הקיוסקים ביום ראשון, אבל אף אחד לא יצא לרחוב על זה. ברור, מה זה? והיא גרה ב... הרחוב הכי גדול בפרנקפורט, רחוב צייט, איך שלא אומרים את זה, סגור, סגור בראשון. תעביר אותו לפה לתל אביב, יפתחו. שמע, זה יכול להיות יותר יעיל, אם שם תמקד את המאבק שלך. איציק ישוע. יפה מאוד. הנה, עבר לי, היושב ישוע. מזל טוב על השינוי שם. מתאים לנו לתקופת הריבונות עכשיו. כן, שלא תהיה. משה פולסקי, תודה רבה, עורך דין משה פולסקי, ועורך דין רן בר יוספת. אתה רואה? אתה רואה את העורך דין בסוף. תודה רבה. תודה גם לכם, חברים יקרים, שלקחתם חלק בתוכנית. לא לשכוח, אתם יכולים להמשיך ולשלוח אלינו סרטונים ל-054-307-0000. אנחנו נמשיך ונשדר מחר, ובכל תוכנית, מה שחשוב זה מה אתם אומרים. אנחנו קשקשים, אבל הדברים שלכם מהבית, זה מה שחשוב. עד כאן האולפן הפתוח, המשך צפייה מענה ולילה טוב מירושלים, בירתנו השלמה, הנצחית וכל מה שאתם רוצים.